היום במעלה אדומים לראשונה אחרי הרבה מאוד שנים מתקיים משחק ליגה ראשון בנים, ליגה ג', החבר'ה מתרגשים, אנחנו הולכים לארח את קבוצת אשקלון, מרכז הטניס אשקלון. המשחק הולך להיות משחק רשמי ראשון בעיר, המגרש ערוך ומוכן לכבודם, החבר'ה התאמנו במשך 3 חודשים חזקים מאוד כדי להגיע מוכנים ומקווים מאוד שננצח את המשחק. במקביל יש לנו משחק חוץ במלחה, בנות ליגה א', משחק ראשון, גם שם הבנות התחרו ואנחנו מקווים שיביאו תוצאה טובה. זה כמובן לראשונה במעלה אדומים, ואנחנו מקווים שזה יהיה מסורת בעיר מעלה אדומים ויבואו לעודד אותנו וייתנו לנו תמיכה, גם תושב העיר, גם שחקני הטניס, וככה נעלה ונצליח ונגיע עד ליגה לאומית. שיהיה לנו בהצלחה. היום זה יום היסטורי ככה לאגף הספורט העירוני במעלה אדומים ובכלל לעיר. זה הפעם הראשונה למעשה שקבוצת טניס תחרותית מקיימת משחק רשמי שהוא תחת איגוד הטניס. אנחנו שמחים מאוד על כך, אנחנו מאושרים באמת שהצלחנו להקים קבוצת טניס שיהיה לה עתיד בשיעול הקבוצות בכל הגילאים, בכל קבוצות הגיל, החל מהילדים הקטנים, דרך הנערים, לנוער ולבוגרים. אז אנחנו חזק מאוד על מפת הטניס הארצית, ואנחנו באמת מתכוונים להשקיע רבות בתחום הזה, בתחום הטניס. לזכותם של קברניטי העיר, ראש העיר בני כשריאל, סגן ראש העיר ומלא מקום גיא יפרח, מחזיק תיק הספורט דודו מתתיהו, אנחנו באמת עתידים להקים 4 מגרשי טניס נוספים. בחודשים הקרובים אנחנו ניכנס לתכנון, ובעזרת השם, לא בעוד הרבה זמן, אנחנו נקים עוד מגרשי טניס, ומעלה אדומים באמת יהיה אימפריה טניס בשנים הבאות. אנחנו נשקיע ונעשה ככל שביכולתנו כדי שהענף הזה יצמח ויגדל. אני רוצה להודות למנהל ענף הטניס בעיר, לאודי הררי, שעושה עבודת קודש גם מעבר לשעות העבודה, והוא באמת פועל כדי שהענף הזה יגדל ויצמח. אז תודה גדולה לאודי. אני רוצה להודות לאבירם טרוזמן, רכז הספורט העירוני, שגם כן נותן הרבה מאוד עבודה למען הטניס, לתומר טמפלוף, מנהל המתקנים העירוניים, שעובד כדי שהמגרש הזה יתוחזק ויהיה מצוין, וגם לאריאלה סיידו, שהיא מנהלת משרד אגף הספורט. אז תודה רבה לכולם.